שבת, כל שבת, כל בני ירושלים באים להר הבית ומברכים את החתנים בשער החתנים, מנחמים אבלים בשער אבלים. מה שאבל מקבל, כתוב בגמרא במסכת שבת, שזה לא רק בשביל האבל, זה גם בשביל הנשמה. ישלח לך נחמה, ולכל המשפחה יהיה נחמה שלמה, ונוחם בנחמת ציון וירושלים. הללויה הודה אדוני בכל לבב בסוד ישרים והידע, גדולים מעשי אדוני דרושים לכל חפציהם, הוד והדר פועלו וצדקתו עומדת לעד. זכר עשה נפלמתיו, חדון רחום אדוני. עוד סיבה, אני הולך... שוכן במקום הקדוש הזה, הוא יברך את חתן היקר המפואר הצדיק, רועי, בן, גל, בית הכלה, בת אהרון. יזכה אתכם הקדוש ברוך הוא, להקים בית נאמן בישראל, באהבה, באחווה, בשלום, ברעות, תשרה שכינה איתכם תמיד, זרע קודש, חיים טובים ומתוקים, בריאות איתנה, פרנסה טובה, יקוים בכם מקרא שכתוב, יברכך אדוני מציון, וראה בטוב ירושלים כל ימי חייך, וראה בנים לבניך, שלום על ישראל, חיים ושם שבת המקום הזה, אנחנו נשכון בביתכם תמיד, חיים טובים ושלום, וכן יהיה רצון לומר לנו. אמן, מזל טוב. כל ששון לכל שמחה.